תצטרפו לקהילה שלי בטיק טוק, חברים, אני כבר שם. בואו נעשה את המהפכה ביחד, הולך להיות ממש ממש מגניב שם. מצפה מכם להירשם. תודה, חברים. שלום לכם, ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב גם יגאל סמטוי. ויתם מלך. אתם יודעים שזה שבוע הבי לד ה-30? מה? לא, אנחנו לא עשינו את כולם. לא עשינו את כולם. כן, לא, אני חושב שמעונה 2 בערך את כולם עשינו, עונה 3, אבל זה בכלל של תקרתו משבוע הבי לד 30. הפעם זה שבוע פרס, הפרס שלנו זה ה-Wind Knight. אם אתם זוכרים את ה-Air Knight, זה היה בייבלד מאוד מאוד רחב. הוא היה עונה אחרי העונה של מקסימוס גרודה, והוא היה איתו באותו הגודל בערך, שזה היה ענק ומפתיע לאותה תקופה. היום זה כבר בייבלד קטן. זה שהיה ממש דומה לו? כן, זה היה Air Knight. כן, בדיוק אותו צבע, כמו שזה, רק שזה Wind Knight. עכשיו אני קניתי את כל הסט, שילמתי זה אקסטרה כסף, אבל לפחות אני יודע שיש לי את הכל. זה גם נורא מיוחד, כי תכלס בסופו של דבר אפשר לבנות פה את האקסקליוס החדש בשחור, אוקיי, אם אנחנו נפרק את כל הבליידים, ואפשר לבנות גם את ה-Wind Knight בצבע אחר, אוקיי? שזה גם משהו, כל אחד מקבל איזשהו חלק, כן, רואים את זה, אני לא רוצה להסתכל יותר מדי על החלקים, אז היום אנחנו ביום הראשון מתוך 5, אני באמת לא רוצה להסתכל יותר מדי, אני איזשהו דואג לא להסתכל.
כן, אבל כן, אני יכול לראות על האריזה, אבל אני דואג לא לעשות את זה. זה הגיע בבקום. אוקיי, זה הגיע עם וקום. אוקיי, זה בטוח שחור וזהב. אוקיי, אין פה יותר מדי מה להתבלבל. טוב, אני פותח... תודה, עושים בנועל בקיצור. כן, לא צריך באמת להסביר. עשינו את זה כבר 20 פעם מראה. אנחנו נשתדל ככה בשבוע אחד לסיים את כולם, אבל ייתכן וזה ייקח יותר זמן. אני מכיר את עצמי ועם הלחץ שיש לי בעבודה, זה לפעמים קצת קשה. אז כרגיל, אני מתחיל מהדיסק, אוקיי? שזה בדרך כלל החלק הפחות מרגש בכל הסיפור הזה. אוקיי? בזמן שאיתי פותח שם את הוואקום. ואני נהנה יותר ממך רק שתדע. אין ספק. KR, מה זה קראקן? לא זוכר. קראקן? לא, סתם. KR... באמת לא זוכר, אוקיי, אז אני לא... אז לא. לפרק אותו לגמרי? אתה יכול, כן. אוקיי. אבל יביא לך אותו סוג של ביחד, לא בועד ביחד. אוקיי, בואו נראה. אוקיי, הדרייבר זה נראה לי כמו... לא, זה לא דיסטרוי, כאילו, כן, זה כן דיסטרוי בפועל. אוקיי, זה נראה כמו דיסטרוי, אבל דש, כי אני רואה שהוא בזהב. אוקיי, תראו איזה יופי, זה משהו מאוד מאוד התקפי. איתי, אתה רוצה לחשוף לנו את החלקים? כן, שלוש... ארבע, לפי דעתי זה הצבעים בין השילובים הכי יפים שיש בבייבלייד. אוקיי. שקוף ושחור. זה בעצם אפור יותר וזהב גם, כן? אז בואו נראה מה קיבלנו פה, אז אוקיי. אז אנחנו מקבלים פה, כתוב פה, כסיף, קשה לבטא את זה, כסיפויד, בליעל, קרמה, דיסטרוי, 10. דש, אומי גאד. אוקיי, אז רגע בואו, אז כסיפויד אני יודע שזה מה שזה החלק הזה, ומאוד קל לזהות ממיו. תסתכל. אקסקליוס. ברור. הוא מאקסקליוס בגלל שאנחנו רואים פה את החרב. פעם באה, אל תסתכל על המדוק. הברזל הזה בעצם, החלק הזה, זה 10. אוקיי? וזה בעצם בליעל. אוקיי? זה בעצם בליעל. אז אנחנו נשים אותו נגד בליעל, obviously. אז מה בליעל? כרגע זה כסיפויד בליעל. כסיפויד. כן, כן, זה קצת, גם לי קשה לבטא את זה. פעם היו שמות ממש מצחיקים. תן לי שם. לא זוכר. ביט קוקולקן. למרות שזה אומרים קוקולקן אם אני לא טועה. תמיד צחקת על זה, אבל אני מתכוונת בשבועות בייבלייד. תמיד היה שמות ממש ארוכים ומצחיקים. כן, כי זה תמיד, אנחנו אומרים את כל השם של הבלייד, נכון. טובוש, אז הרכבנו את הבלייד הזה, ומאחר, ואנחנו בלי על, אז אנחנו נהיה בלי על. אוקיי, אז אתה תקבל, וואו, איזה קליקים. אבל אני ממש קל. נגד מי נהיה? נגד בליעל כמובן. עושים לפי הצ'יפ או לפי המסגרת? לפי הצ'יפ תמיד עושים, זה לא השתנה. שלוש. שתיים, אחד. גלגל אותה. היה בגלגל. היה ועוד איך. שיגרת חזק איתי. בוא לפה. בוא לפה. מכה אחת. הספיקה בשביל ללכת לישון איתי. שתי מכות. אחד, אפס. נו בסדר, הייתה מגעת חלתי, אבל תכף. מכה כירורגית מצוינת. אוקיי. אתה מוכן? כן. טרס, דוס, אונו. גלגל אותה, קומפדרה. הפעם אני תפסתי את האמצע. יופי, אז אני אעשה את המתקפה הפעם. אז עוד שמתפעה. לא, לא עכשיו. אני בלי סיבולת, אבל אני פחות בלי סיבולת ממך. וואלה, אשכרה, ניצחתי את הבליעל. איזה כיף לי. כן, זה היה כאילו תרועת הניצחון שלי. יאה. אז חברים, עוד פעם ניתן את השם המלא של הבחור הצעיר שלנו. אז זה נקרא, כסיפויד בלי על קרמה דיסטרוי דש 10! בהחלט כך הוא אמור להיקרא. פעם אתה צריך לתת לי לקרוא את השם לפני ששמעתי אותו. אז זה ייקח הרבה זמן אם אתה תנסה לקרוא את זה. לא, זה יהיה הרבה יותר מצחיק נראה לי. טוב, אוש, חברים, אז תספרו לנו מה אתם חושבים על הבלייד הזה, אהבתם, לא אהבתם, ויש לכם לצפות. למחר או מחרתיים מתי שיעלה הבלייד הבא, וזה יהיה ממש שווה את ההמתנה. אז חברים, שימו לייק אם אהבתם את הסרטון. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויז, ביטה המלך, תודה שהייתם איתנו, וניפגש מחר בתקווה. בתקווה, כן, אני מאוד מקווה שאני אספיק מחר. זהו, אוהבים אתכם, ולהירשם לערוץ. ביי.